די, לא יכול לצחוק יותר. קוקי! די, תחכה כבר. אני בוגד רק בך! אני בחור נאמן! אני בוגד רק איתך! די, הפסקה, אני לא יכול. אני בוגד רק בך! די. חצי שעה. די, באמת שיותר מחצי שעה זה ברצף. בשרמוטות אחרות אני לא בוגד! די. אתה קורא לקוקי שרמוטה? הנה הוא חורק, שמישהו שמן אותו, תראו לכם. די, תחשוב על הפרצוף של אלמוג. עופר לוי. שיבוא, למה תחתום? די, דן. אני צריך שקט עידן. עידן פריזנר, זה מוגזם. ואיך אתה די, זה פעם אחרונה. לא, אנחנו נפסיק, פעם אחרונה, באמת, די. אני חייב להשתין. אני אשתין פה, טוב? הכוס. מה השקל אם אתה מצליח רק על הכוס? חגי. מה? די, תנקה את טיפה שמה. מלוכלך. עם המברשת. זה נשבר. זה טוב, תעיף את זה, אני לא רוצה לשבת על זה. זה פה ואני אומר, אני לא רוצה לשבת על זה. כאילו, אני אקום איתי. תעצור את זה. תעצרו את זה. תשמנו אותו, נו, בקושי זז. תעבור את המקומות. ידעתי. ככה, מכיר. כן, אוי, נפל לי כל הזה. זה כבר גיי. די, סטיר, וואי, אני לא תיזהר. תיזהר. אוי, אני לא יכול, וואי, זה קרה. תעשי ממני. בן זונה. די, לא, שוב פה מנוע שמעת סיגריה. אני מטאטא. אני שוב לא מאשם מהסיגריה. ביצה. משחק השקט. משחק השקט 3-4 ו... יואו, בן זונה, זה כואב אחוז שרמוטה. פריזנר, זוכר שהשענו מהנרגילה הזאת? ביצה. היינו מעשנים ככה. בלו. וואי, רק אותי בן אדם. בלו. פנסלון הזה, קרוב. אני בדיפנס. הקרוב שלי, תביא אותו. אין כואב. קיצים. עושים איך החזרתי לו? שקט, פריזנר השם. החזרתי לו. לא, אני חייב שתראו. מה שהוא עשה לי. יאללה. שקט, שימי עוד שקטק. איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? זה שהם מפקסת משהו מיהו. איך קוראים להם? תעשה פילי שפלוץ. נו. אני לא יכול לצא לי פיפי. אתה גדש. יצא לי. חגיגי. Yeah, baby. מה אתה עדיין כבר? זה הגיע לך פעמיים על מה שעשית לי פעם אחת. ושר, שר כואב. שר, מה עם הסיגר? לא לקחת שחטה אחת נראה לי. קח שחטה עם הביצה הכואבת. אני רק מאפה. וואלה, חגי משתין, אני אלך... לא בא להחזיק לך, תירגע. אתה לא בחוצה, אל תעשו רעש. אני לא משתין על חגי, מה אתה דואג? אל תעשו רעש בחוץ. ראיתם את זה? אתה הבאת לי פעמיים, אני הבאתי לך פעם אחת. מה אתה משתין?
הוא משאיר מעבר. שקט בחוץ, לא בחוץ, בחייאת, טל. בוא נשרוף את זה. עזובתי. לא, אל תעשו בחוץ, טל, טל. איזה בום הבאתי לו. שר עוף ממני. לא, לא. אני אצרוף את זה. שמת במחזור. זה כן, הוא גם מזכיר את חגי. עוד לא לקחתי שם. הוא מזכיר את חגי. It's a walk to the valley of the shadow of the... ביץ', מה אתה מפחד? כמו דקה, אני נכנס לך. יואו, טופק. מה אתה צוחק, המעניין? דקה, אני בא לי. חכם בשמש, אור גדול. חכם בשמש, אור גדול. מה היה? ששטוס לחום. בואנה, ששטוס? אחד תוכניות, יואו. זוכר בחטיבה, הולכים בתוך קרייף ראש גדול. ראש גדול. אני זוכר? נכון, איזה מורה רצתה לקחת אותנו לששטוס? זה דגדגני. תסתכל. יאלום. דוקטור טופינגר. אתה רואה את פריזמר מחר בא לפה עם זה. באמת שלא. תנו לי די, זה כבר הפילטר, תנו לי צ'חת. הוא לא לקח צחת אחד. טוב, אני אוותר, באתי לתת לך וויתרתי. די, עם ויתורים עכשיו. איי.